אתמול נערך במכללת עמק יזרעאל פסטיבל שובר מסך, שמפגיש את יוצרי הטלוויזיה עם אנשי התקשורת הישראלים, ביום של דיונים מעמיקים, מצחיקים ורציניים, כולל אחד שבו השתתפה מישהי בשם ירדן הראל. מכירה? מקרוב. יש גם פרס שמחולק שם מדי שנה, שנקרא פרס כד החלב, שם שבהחלט מתאים לאזור עמק יזרעאל הפסטורלי. ומלא חלב, כן, למרות שדנים שם בעניינים שמטרידים את עולם התקשורת הישראלי, והפסטיבל הזה נערך רחוק מהמרכז, יש גם כאלה שמגיעים אליו רק בשביל המינגלינג. הכתב שלנו תפס אחד כזה שם, הנה תראו. ממה שהבנתי, אתם לא כל כך יודעים לאן הגעתם, נכון? הגענו לפסטיבל של התקשורת. יש אנשים פה שמכירים, אווירה טובה, כיף, וואו. כמו שוובה אומר, הגענו לפסטיבל של התקשורת, או בשמו הרשמי, פסטיבל שובר מסך. המתקיים מדי שנה ומושך את השמות הגדולים של עולם התקשורת לעמק הירוק בצפון. השנה כיבדו בנוכחותם אושיות תקשורת כמו מיקי חיימוביץ', אביעד קיסוס, עידו מוסרי, דן שילון, צבי יחזקאלי, ליאור שליין, וכמובן צמד המנחים אבי גרייניק ועידן אלתרמן. שלום לכם, אנחנו מאוד שמחים שאתם כאן. כיף לכם להנחות את הטקס? מאוד מאוד, היה ממש כיף ונעים. גרייניק ואלתרמן זכורים לטובה בתור הצמד ממופע הסטנדאפ ילדים סורגים לאלוהים. אז מה בעצם עושים כל הסלבס האלה בפסטיבל אי שם בצפון? מדובר בעיקר בפאנלים עתירי כוכבים וצחוקים, מינגלינג, פגישה עם חברים ותיקים מהתעשייה וטקס חלוקת פרסים שלא היה מבייש את הוליווד. יש לי את הכבוד ואת העונג להזמין את העורך הראשי של הערוץ הראשון לקבלת הפרס, מר יונה ויזנטל. מוסד ותיק ומצחיק במיוחד שזכה בפרס היא רבקה מיכאלי. הבדרנית שגדלה בערוץ הראשון לקחה חלק בתוכניות רבות וטיפחה שם קריירה ארוכת שנים. רבקה מיכאלי, גבירותיי ורבותיי. אז שלום ותודה.